בשם השם אלוקי ישראל, ימיני מיכאל, משמאלי גבריאל. לעזאזל! לא התכוונתי, מתנצל. אבל מיכאל, גבריאל, מימיני כל חילת ישמעאל, משמאלי הטירוף משתולל. איך אפשר לו לצרוח, לבעוט, לקלל, יושב נוער טוב, מתבטל, מתמסטל, ובכלא יושב אמירם בן אוליאל, חוטף מעונה על רצפה מתפתל, 8 שנים הוא מוכה וסובל, מכל שוטר אפס שבא עם מקל, לפרוק עצבים, קצת להתעלל, בחסר האונים שיכול רק לקבל, מכות, השפלות, יריקות, מתסכל. אנחנו בחוץ נהנה, חוויות. אני לא מבין איך אפשר כך לחיות. נע בין לילות בלהות לימים הזיות. נראה שכולם על סמים פטריות, אחרת זה לא יכול להיות. עולם מתנהג כמו גן חיות. בכפר פה ליד אונסים החיות, וכל הצדיקים עוסקים בשטויות, כשמהגנון דוחפים פוסטיות. נשרת הילדון מתחיל תהיות, אם היום הוא בן או בת, או חבילת יטריות. תלוי, בוא נבדוק היום מה באופנה, לשנות המגדר, או אולי לעלות לגופנה. נדגדג שם קוצים, נסדר איזו פינה. ופדויי השם ישובו לציון ברינה. עד שתבוא ותזרוק אותנו המדינה. נרצחו יהודים, נעשה הפגנה. כן, ההתקפה הטובה ביותר היא הגנה. או להפך, מחשבות של מוח אפונה, וכך תמשיך ותפעל ותטחן המכונה, לא באמת נשנה את התמונה. נטמון ראש בחול כמו בנות יענה, ואז כבר נבנה איזו תורה משונה. בנוית סיסמאות, לא דרושה הבנה. קימה, עיקר הכוונה, הסדר לכתחילה וגם מכינה. תורה ועבודה, ידחים לכם שלוחה, עצמאות או דיון על הלל בברכה, הכיפה הסוגה, מפדל ימינך, עמדה התורה, ישוח ההלכה, קו בר אילן מרכז הרב, שמרנות ומודרנה, ילכו שניהם יחדיו. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, הוא גם לא בודק אם הדרך דפוקה, ובזמן שברקע נשמע המלמול, בשאר הארץ ממשיך הטרלול. עיתונים משווקים שקרים בסקים, אשליות מחלקים לכל הדפוקים, הדת מפונקים, מפגינים וריקים, מחבלים מחזקים למדינה מזיקים, שופטים מקקים שתופרים פותיקים, תוך כדי שעושקים שכונות נזקקים, לתמימים מציקים, לא מחויבים לחוקים, שוטרים שמכים יהודים צדיקים, ושמים מזיקים לקטנים מתוקים, ששנים זועקים לשרות אלוקים. ומה לעשות פה עם כל השחור? ממה להתעלם? את מי כן לספור? לפעול או לחדול, להאמין או מאחורי רפאל, ועל ראשי שכינת